עושים קפה עם וקום. נותן את הקפה למעלה, הוא מכניס את זה פנימה. עכשיו הוא נותן למים לעלות פנימה. המים עולים פנימה. מערבב טוב טוב. עד שכל המים עולים. ברגע שכל המים עלו, נוציא מהחום, נלך את זה בצד. עכשיו בגלל שעבר נוצר וקום, ינק חזרה את הקפה למחל הזה. עבר דרך פילטר. See you.